לא פייר. למה שלא התאמצת עוד לא, פעם? הקדוש ברוך הוא ברא מישהו אחר עם אותו פוטנציאל, יותר זמן כוח. לא, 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 כבר הסברנו ליהודי הזה את הדוגמה עם הנחה ועם הקילומטר. פירושו של דבר לכל אחד ניתן פוטנציאל מה ששייך לו, וזה המקסימום שלו. מתי אדם מקנה בחברו קנאה טובה? כשהוא היה יכול להשיג יותר, והוא לא השיג. אבל אם נתנו לך כוס כזאת, כן? ומילאת אותה, אתה לא תרגיש מקופח אם זה מילא את שלא כך. כי שניכם תקבלו אותו דבר. הוא קיבל את זה למלא, והוא עשה זאת. הוא קיבל ועשה זאת. זה שווה. הבנת? עוד פעם? זה כוס שאתה קיבלת. מה אמרו לך? תמלא אותה. מילאת. עשית את ה-100%? 100%. זה נתנו לו כוס יותר גבוהה. אמרו לו תמלא אותה. מילא אותה. עשה את ה-100%? שניכם תקבלו אותו דבר. עכשיו שים לב. אתה רואה בכמה זאת גבוהה מזאת? כן. אתה מילאת את זאת 100%. הקטנה. מילאת אותה 100%. זה מה שנתנו לך למלא. 100%. הוא מילא את זאת 90%. אתה רואה? והיא יותר מלאה מזאת. הוא יקבל פחות ממך. שמעת? שמעתי. אז אתה אומר לי שאם אני... אם תמלא את הפונקציה שלך ב-100%... אני ברמה של משה רבנו? בדיוק. בדיוק. שווה, שווה.